אלינו הצטרפה, כתבת לעניינים חשובים מאוד, מזל סולומון. אבל מה עניינים חשובים? בסדר גמור, מה שלומך? לא שאלתי, אבל מה שלומך? לא שאלת אותי מה שלומך? סליחה, אני פשוט רגילה שכל מי שנכנס לאולפן יודע מי המלכה של האולפן ושואל אותי מה שלומך. טוב, אז היום אני אדבר איתכם על לוחמות קרביות בצבא. יש את סא"ל דנה בן עזרא, עם מגד איסוף קרבי, גדוד 869, עם מפקד גדוד שחף, תחת אוגדה 91, והיא משרתת בגזרת לבנון, מראש הנקרה עד להר דוב. וכולם מתלהבים שיש מגדית ראשונה, אישה. מגד. מגד, אין נכון. אין צורך להכניס בדיוק. את היוד והטף. זה לא קשור. כי מגד זה מפקד מגד. גדוד. היא יכולה לגדול גם מפקדת. וכולם מתלהבים מזה. מגד אישה ראשונה. וכאילו... מה יש להתלהב? אנחנו הוכחנו, אני חושבת שנשים הוכיחו לכל אורך ההיסטוריה, שהן לוחמות לא פחות טובות מגברים, ושהן יכולות לבצע תפקידים של גברים, שמוגדרים של גברים. כמו רומיה אלה דוגמה, שהיא הייתה הטייסת הראשונה שסיימה קורס טייס בחיל האוויר הישראלי ב-1953. היא השתתפה במבצע קדש וחצתה קו אויב. אז כאילו זה שפו גדול. וגם את רב סמל ראשון קרן טנדלר נפלה במלחמת לבנון השנייה. חצתה גם היא קו אויב, היא נפלה במלחמת לבנון השנייה. וקרן הוכיחה שנשים הם גם כוח לחימה מקצועי כמו גברים. והתמודדה לאורך כל הדרך שלה בתור, את יודעת, האישה היחידה תמיד, תמיד זה היה סביבה. האישה היחידה לכל אורך הדרך, והתמודדה מזה באמת באומץ רב. ולא רק אצלנו, יש לוחמות, את יודעת. יש את ה-YPG, שהם מיליציה של נשים קורדיות, שנמצאות בסוריה. כן, נמצאות בסוריה, והן נלחמות נגד דאש. ואת היום סיפרת לי איזה משהו מפתיע, את רוצה לשתף את כולם במה שאמרת לי? אני אספר. דאש מאמינים שבמידה ואישה הורגת אותם, הם לא מגיעים לגן עדן ולא מקבלים את ה-72 בתולות. לכן, הם הביאו את הנשים האלו. נשים שיהרגו? בדיוק, וכשהן נכנסות לאזור תקיפה, הן עושות צהלולים. יו, זה הלם. ויש את גדוד הצנחנים הנשי של צבא רוסיה, שהוא נפתח כבר מ-2008, ויש שמועה שמטורפות, מטורפות, מטורפות. ויחידת הנשים המיוחדות של סין, שהן גם לוחמות מטורפות, שאני חושבת שהגיע הזמן שנראה קצת סרטונים שלהם, כי אני הבאתי לכם מלא, מלא מידע כדי שתצפו בו גם. וכוח הנשים של צבא שוודיה, שאומנם איזה מלחמות יש בשוודיה? אין, זה כל היום נמצאות באפגניסטן, והן שומרות על כולם. הולכות לאזור המלחמה. כן, שומרות עלינו בעיקר. ואלו כל הנשים הקרביות שהבאתי לכם. בקיצור, זה כבר לא אמור להפתיע אותנו בעצם. בדיוק, שיפסיקו להיות מופתעים מהדבר הזה. נשים חזקות, לוחמות, זה מכל דסטפול. אני גם לא מבינה את הצורך לציין שמדובר באישה ראשונה. כן, סליחה, זה ברגיל שלנו, מה? אנחנו כל יום צצות לנו מגדיות, לא? סתם. לא, היא המגדית הראשונה. מגד! מגד ראשונה. מגד ראשונה. מגד ראשונה. מזל, אבל בואי תשעני טיפה אחורה. בואי תתרפחי. כן, זו סתירה פה אנשים, זה לא בסדר. שלח נוח. מי סתרתי? שפות נצלים, הכפה. מסתירה. את מסתירה את כל היופי של יפעת. אוקיי. לא, שלך, מאמי. תראי, לכל השנים הוכחנו, אנחנו אנשים, שאין הבדלי מין. אנחנו יכולות לעשות בדיוק את מה שגברים עושים. נכון. כן, אבל. פשוט זה נוח לתת להם שיעשו את זה. הם נוח להם להאמין שאנחנו לא יכולות לעשות את אותם תפקידים כמוהם. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.